מתורתך. בינום אדוני אלינו עלינו, מעשי ידים קונים, עלינו, מעשי ידים קונים. אז אנחנו בואו נסכים בקצרה, אולי דרוש א', דרוש א', היה לנו, דיבר לנו בעצם על שיש לנו, הסביר לנו הרב שיש לנו ארבע קריאות שמה, יש ביניהם חילוקים, הרב עוד לא אמר את החילוקים, עכשיו בדרוש ב' הוא יגיד את החילוקים. אמר לנו שהקריאת שמה העוצמתית והגדולה זה קריאת שמה של יוצר. כל קריאת שמה יש לה את העוצמה שלה ואת האור שלה, המיוחד שלה, מתוקף הזמן. אם זה מה דמה או מה דבן, בן דמה, בן דבן, שזה לילה ויום. אז ביום יש יותר מוחין, יש התגלות החסדים, אז יש יותר תוקף לקריאת שמה. למה אין לנו קריאת שמה במנחה? כיוון שהקריאת שמה של... ולמה, שתי שאלות שלו, למה אין קריאת שמה, ולמה יש נפילת אפיים במנחה ואין בערבית. ולמה אנחנו צריכים קריאת שמה בערבית ולא במנחה? מכיוון שיש תוקף גדול לקריאת שמה של שחרית, וכן בסידור אנחנו שם דברים את הבירורים כבר של מנחה. דבר שני, הוא קורא לה איזה ייחוד של מנחה, אחור באחור. למה הוא קורא לה אחור באחור? היא תמיד נמצאת באופן טבעי באחור באחור, אבל היא באה לפנים כשיש ייחוד. אז אם אתה אומר לי ייחוד, אז היא צריכה להיות בפנים, יש ייחוד דבר כזה אחור באחור. אמר לנו ציון זה רק אצל הגמלים, אני יודע. תשאיר עליי גמל, זה רק אצל הגמלים יש את זה, אין את זה אצל בני אדם. מה קורה? אלא בערכים, תמיד התורה שלנו, תורת הקבלה, זה תורת הערכים. אתה דוגמה רואה, נכנס לאיזה בית, אתה יושב במטבח ויש דלת, אתה לא רואה את הסלון, אתה שומע שאחד קורא למי שיושב לידו מבוגר, אבא, אני אכין לך כוס קפה? אומר לו, כן, אבני, תכין לי. פתאום אתה שומע מישהו אחר אומר לו, סבא, אני אכין לך. אתה אומר, רגע, זה אבא או סבא? זה גם אבא וגם סבא, תלוי כלפי מי, כלפי הבן שלו, הוא אבא כלפי. אותו דבר פה בערכים, מנחה, שזה כלים צעים, נקרא אחור כלפי שחרית, שזה כלים פנימיים, ויש לזה גם כן עוד תירוץ אחד, שהוא יתבאר במקומו, נדבר עליו פעם אחרת, זה מספיק לנו. נפילת אפיים, נפילת אפיים, למה אין בערבית נפילת אפיים, ויש בשחרית מנחה, בנפילת אפיים, אנחנו מבררים בירורים מאוד מאוד גדולים של נשמות, יש בירור של נשמות, שמתבררים מעולם העשייה, מקום נמוך ביותר, אי אפשר לעשות את הייחוד הזה של נפילת אפיים, כשנמצאים במצב של דינים, מצב של לילה, מצב שאין מספיק מוחין, צריך מוחין גדולים של שחרית, ומכיוון שהוא אומר לנו הרב, אף על פי שמנחה זה אחור, באחור נקרא, אבל הוא ייחוד מעולה מאוד, כיוון שהוא ייחוד מעולה, אז אנחנו, יש לנו את התוקף ואת הכוח, גם כן לבאר את הבירורים הנפלאים האלה של נפילת אפיים. למה זה ייחוד מעולה? מכיוון שהיא בגובה כל קומתו, מכיוון שכבר יש לה מוחין, עדיין זה הארת היום. אז נעבור לדרוש ב'. בעניין שינוי, מישהו רוצה לקרוא? בעניין שינוי וההפרש שיש בארבע בחינות של הקריאת שמע שבכל יום. והם הקש שאומרים בסדר הקורבנות. קריאת שמע, כן? פסוק ראשון דשמע ישראל וברוך שם כבוד מלכותו בלבד. פה הרב מדקדק לנו בלבד דווקא להגיד פסוק ראשון ולא להגיד את כל הקריאת שמע. יש סדרים שסדרו את כל הקריאת שמע. או פרשה ראשונה. הרב מדקדק לנו פה רק להגיד את הפסוק הראשון. אמנם אם בן אדם נמצא לפי הפשט, הרבה פעמים בשבת נראה שיש כאלה שאומרים שם את כל הקריאת שמע. למה? מחייה? כן. שואל שאלה. שואל לך שאתה בתור אוסף ב... הרב פה דקדק לנו להגיד רק פסוק ראשון בלבד, וברוך שם. ורק ביוצר נגיד כל הפרשה. אבל יש כאלה מקומות, תראה בשבת בעיקר, אומרים את כל הקריאת שמע, או אומרים לפחות פרשה ראשונה. מה הטעם שלהם? כיוון שמתחילים את התפילה בשבת, הרמ"א כותב, על הקורבן של שבת לא נאמר בבוקר בבוקר. קורבנות של יום חול כתוב בבוקר בבוקר, צריך להקדים. אבל ביום שבת אומר, נהגו קצת לאחר את התפילה. אם זה בן אדם לנוח קצת, שבת מנוחה, תשען עוד קצת. לא נורא. אז מכיוון שקמים קצת מאוחר,
או שיש כאלה שקיים מוקדם, אומרים מה פתאום, אני לא מוכן, אף פעם לפספס את השעה של הנץ, אני קם מוקדם תמיד. אז אפילו אם יש לו מניין מאוחר מה הוא עושה, קם בנץ, אומר קריאת שמע, אומר איזה תפילה ככה, בעל פה אפילו, בונו של עולם, בחמך הרבים, תזכה אותי, ליראת שמיים, אתה יודע מה שהוא רוצה, נחשב לו שיתפעל בנץ, הבן אדם הזה. לעניין מסוים של לצאת חובה תפילה בנץ, בעיקר קריאת שמע היא חשובה. כי הרמב״ם אומר שאדם יקרא תמיד קריאת שמע לכתחילה, קריאת שמע זה בנץ. אז על כל פנים, אדם מגיע לבית כנסת מאוחר, אם לא קם בנץ, לא עשה את זה, מגיע לבית כנסת בשעה 7:30 מתחילים, אם זה בית כנסת מרוקאי, עם הפיוטים שלהם, הללויה, אומר לו מה הללויה, ככה עושים הללויה, תעשה כמה, זה מנגן יותר ממנו עד שהם מגיעים לקריאת שמע, נראה לך שם תזמורת האנדלוסית, שעה 9. עכשיו 9 כבר עבר קריאת שמע, זמן קריאת שמע, זמן קריאת שמע, זוהר כותב שמי שלא קורא קריאת, היה אחד, ינוקה אחד, ראה, האמא שלו ראתה שתי תלמידי חכמים גדולים, אמרה לו, הולך תבקש מהם ברכה אלה תלמידי חכמים גדולים, הלך אליהם, התקרב אליהם, איך שהגיע איזה מטר שתיים מהם, חזר, ברח. אמרה לו, מה עשית, למה אתה לא הולך אליהם? הוא אומר, אני לא רוצה ברכה מהם. למה אתה לא רוצה ברכה מהם? לא, אלה לא קראו קריאת שמע. לא קראו קריאת שמע. כן, אז אמרה להם, תגיד לי, מה לא קראתם קריאת שמע? אמרו לה, האמת לא קראנו קריאת שמע בזמנה. למה, היינו עסוקים במצווה, עסוק במצווה, פטור ממצווה. אמר לה, היינו כזה, כן, עסקו במצוות חתן וכי, עשו מצווה גדולה, אבל היינו כזה, אמר לה, אף על פי כן, אני לא מוכן לקבל להם ברכה, לא עשו קריאת שמע בזמנה. זה בעיה. אז מה עושים? כן, מהריח, היה הינוקה, יש הינוקה בזוהר, היה בעריכו בירת השם, על פי הריח, היה, כן, בדרך כלל זה בנו של רב המנה סבא. מה עושים? מה הזמן של קריאת שמע? יש לנו הזמן של קריאת שמע, הגמרא אומרת, קריאת שמע זמנה מעלות השחר, ועד 3 שעות. ויש אומרים מהנץ עד 3 שעות, לכן יש לנו 2 שיטות, יש שיטת הגרא, ויש שיטת בעל התניא, אני חושב. 2 שיטות בדבר הזה. כתוב את זה בזמנים בלוחות. תראה, היום נגיד הנץ הוא בשעה 6, אז בערך בשעה 9 נגמר כבר הזמן קריאת שמע למאן דאמר. מאן דאמר מעלות השחר, אז זה כבר יצא לך 8:15. אבל זה כתוב, האם אתה מתפלל תמיד בנץ, זה טוב, אבל זה טוב לדעת את הדברים האלה. למה יום אחד לפעמים בן אדם לא קם בנץ? או יום אחד הבן שלו לא קם בנץ, יום אחד סבתא שלו לא קמה בנץ, שואלת אותו, יא אבני, מה תגיד לי קריאת שמע הבא, מה יגיד לה? יפה מאוד, בדיוק, קודם, לכן הם כבר בקריאת שמע של קורבנות, לפני שמתחילים את הלאי, הם עושים קריאת שמע, אדם שקם מוקדם, תמיד טוב שיעשה בבית כמה שיותר מוקדם, קם בבוקר, אני מה עושים, אני קם מוקדם, לא, בית כנסת, לא הולך בנץ, לוקח הסידור, יש פה גילוי ומודעה של הבן איש חי. אז זה דבר מאוד מאוד יפה לקרוא אותו. גם כן מחזק באמונה וכל מיני עניינים. זה קצת טיפה, יש לו טיפה אריכות כזה, של איזה 1.5 דף, לא ממש ארוך. אבל אז מי שרוצה לקצר גם כן, הביאו את זה פה בסידור הזה, אני מקווה. מי שרוצה קצת לקצר. יש את זה פה. לא, אז אני לא אומר שאני אשב שעה לפני תפילה, אבל יש איזה בן איש חי, איזה גילוי וגילוי דעת. כן, בן שואלה מרים מאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא ברא 10 ספירות, כן, בדיוק, מבטל את הכעס שלי, באותו יום, כל הזה, ואז יש שם, ומקבל עליי עול מלכותו. אז אדם יכול או להגיד, אם הוא קם בבוקר מוקדם גם כן, בלקוט יוסף כתוב שלפני שישתה קפה, טוב שיגיד, כן, יכול להתחיל את התפילה אפילו. אם יש לו זמן להתחיל את התפילה, יתחיל את התפילה, יגיד עקדת יצחק, יגיע עד קריאת שמע, שם בקריאת שמע יגיד את כל הקריאת שמע, או שיגיד ברכות השחר, יגיד ריבונו שלנו קבע עליי ערב מלכות שמיים, עשה שמע ישראל, השם יקרא שם אחד, יגיד את כל הקריאת שמע. אם רוצה יגיד איזו תפילה קצרה, ריבונו שלנו, תרחם עליי שיזכה לעסוק בתורם זאת מעשים טובים, או יגיד מה שרבנו אומר, הרי אני משליך עליך ומלכי ואלוהי את כל מעשיי ומחשבותיי ודיבוריי, שלי, של אשתי ושל בניי, שיהיה הכל כרצונך באמת. ואז לא ידאג, כל היום לא ידאג, אומר רבנו. ויחשב בטן גב, אבסורד, סתם. תגיד איזה תפילה. על כל פנים זה העניין של הזמן שקריאת שמע, שהרב מדגדק לנו פה,
כשאתה מגיע לקריאת שמע עצמה שם בקורבנות, תגיד פעם אחת. וקריאת שמע שחרית, וקריאת שמע דערבית, וקריאת שמע שעל המיטה. אז יש לנו ארבע קריאות שמע. הנה לכמן, התבהר עניין קריאת שמע דשחרית, דיוצר באורך גדול. כן, בהמשך הדרושים, בעיקר דרוש בר, זין, חטא. זה מה שאנחנו עושים, את קריאת שמע ארוכה. קריאת שמע שאנחנו עושים ביוצר, זה יוצר כן ברוך השם יוצר המאורות, שתי ברכות לפניה, ברכה אחריה. אז יש לנו בהמשך הדרושים שם באורך גדול, הרב מבאר לנו למה יש רמח תיבות שם וכל מיני דברים נפלאים שנגיע לשם השם יזכנו. עכשיו, עכשיו אני עדיין בזה שלנו, אז אמר, התבהר עניין קריאת שמע דשחרית ביוצר באורך גדול, ומשם תלמד לכל אלו הדלת קריאות שמע. והנה שם התבהר, כי טרם, שנאמר קריאת שמע דיוצר, כבר היו בזה כל המוחין דקטנות, חוץ מן המקיף מצד הבא, אשר זה נכנס במילת ישראל. ואחר כך במילת אחד נכנסים המוחין דבק דגדלות. לפי שכבר כל הקטנות נגמר להיכנס בתחילה. ולכן אלו המוחין הנכנסים בועטה בזון. במילת אחד הם מייחוד הבא ואימה, אשר הם המשיכו אותם המוחין מלמעלה, מן החיצוניות העתיק. כי מן הפנימיות העתיק אי אפשר להמשיך עד זמן ביאת הגואל במהרה בימינו. אמן. מה אמר לנו הרב פה? מה אמר לנו הרב פה? מישהו יכול להסביר לי? או דוד. אומר שעד הקריאת שמע הזאת אנחנו סיימנו מהלך של המוחין בקטנות של זה. כן. הוא התמלא פה בהמחת השלב של המוחין בקטנות. לא התמלא. עכשיו בקריאת שמע אנחנו מתחילים להיכנס למהלך של מוחין בקטנות. כן. יופי, איך זה מתבצע הדבר הזה כולו? איפה יש לכם פה טוש? איך הרב שלמה כתב פה? תעשה רגע פוש, אולי אני אביא טוש. אתה יודע לעשות פוש? יש לנו קריאת שמע, בקריאות שמע שתמיד לזה מוכין, אנחנו ממש, מה שעושים בקריאת שמע זה ממשיכים מוכין לזה. יש לו מוכין התחלתיים, תמיד יש לו, לא נחסר ממנו לעולם, צדי, דקטנות, דאימא. זה מוכין, דאימא, לא. אני אמרתי זיווג תדיר, שמעת? זה כביכול, כביכול פרצוף זה. כן. ואני לא הכי מומחה בציורים, אבל נגיד. אנחנו צריכים להמשיך לו, עכשיו אנחנו מדברים פה רק על המוחין דקטנות שלו. יש לו גם מוחין דגדלות. בקריאת שמע מביאים לו מוחין, משלימים את כל המוחין דקטנות. אין מצד ישס ואין מצד תבונה. הוא צריך לקבל מוחין דתבונה, אחרי שגמרנו את זה, יבוא לו גם מוחין דגדלות, וק, אבל וק דגדלות דאימה, תמיד בסוף קריאת שמע תיבת אחד, יבוא לו וק דגדלות דאימה. עכשיו זה מתחלק לנו, תמיד לשלושה חלקים הדבר הזה, המוחין של זה. צלם, מלץ, זה מלץ, מם, למד וצדיק, מם זה יהיה תמיד, המקיף הגבוה שהוא יקרא לנו, למה הוא נקרא מם? המם כזה... רואים מה כתוב? או שזה קטן מדי הלוח, אז צריך איזה לוח גדול. כחבד, מם זה 40, 4 ספירות כחבד, זה המם. וכן מצד, יש לנו מצד תבונה. למד, מה זה יהיה? שלושה ספירות של חגת? יפה מאוד. חגת זה הלמד. כן? ואני אעשה לכם פה מם. למד. וצדי.
טוב, זה הצדי, זה יהיה. כל הכבוד לכם. נאי. נאי, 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 נאי. אז מכיוון שיש לו תמיד מצד אמא, תמיד יש לו את זה, לא חסר לו לעולם, צדיק דקטנות דאמא. זה יהיה בו תמיד. לא משתנה. מה שקורה, אנחנו צריכים כל פעם להשלים לו את המוחין. עכשיו הרב מסביר לנו עוד פעם, בואו נקרא שוב, מה אנחנו עושים בקריאת שם ה... וזה, רואים את זה גם בסידור, הלכה למעשה, זה הכוונות בעצמם של קריאת שמה. הנה שם מתבר כי תרם שנאמר קריאת שמה, דיוצר כבר היו בזה כל המוחין דקטנות, חוץ מן המקיף מצד הבא. שזה נכנס במילת ישראל. מה אמרתי פה? מישהו יכול לצייר לי מה אמרתי פה? מקיף מצד הבא. דוד, אנחנו צריכים את עזרתך. כן. יפה חלקית. בעיר עד בעיר חלקית. יפה מאוד. זה וזה. המם והלמד הם נקראים מקיפים. אז אומר לנו הרב, קודם, תרם שאנחנו קוראים את קריאת שמע די יוצר, כבר היו בזה כל המוחין דקטנות, חוץ מן המקיף מצד אבא. אז יש לנו כבר את הלמד, זה יהיה לנו גם כן. מאיפה הם באו? והמם יהיה לנו גם כן של תבונה. וגם יהיה לי את הצדי של הבא. מאיפה יהיה לנו אותם? איך הם הגיעו? זה יש לו תמיד. זה מאיפה הגיע? בדיוק. מאחורי זה. מקריאת שמה של קורבנות. כשאני עשיתי קריאת שמה של קורבנות, בואו נראה מה יש לנו בקריאת שמה של קורבנות. נקרא עוד קצת ואז אולי נצייר עוד. אז זה מובן המהלך הזה בערך. יופי. אז תכף נראה את זה הלכה למעשה בסידור. אז הוא אומר לנו הרב, חוץ מן הבא, אשר זה נכנס במילת ישראל. איפה זה נכנס? כל השינויים שלנו בקריאות שמה, הם מצא במילת? אל תירא ישראל, אל תירא, שם במילת ישראל. מה הכוונה? כשאני מגיע למילת ישראל, יש לי שינוי מצד המוחין, אני ממשיך את המוחין, דקטנות, דניקה, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. וגם כן, כמה שאדם הוא יותר ישראל, איש הישראל, רבנו קורא לזה. אז יש לו יותר מוחין. ישראל זה, מה זה ישראל? ראש לי. ושיר אל וישר אל. כמה שאדם הוא יותר... תעסק בראש, במוחין, יש לו מוחין, כוון את הכוונות שצריך לכוון, כוון מה שהוא עושה, מתבונן במה שהוא עושה, יש לו יותר מוחין, והוא יכול לקבל אחר כך תוספת מוחין. כמה שאדם הוא יותר ישר, בעל מידות טובות, ספר בראשית נקרא ספר הישר, כיוון שלמדנו מאבותינו הקדושים שהיו ישרים, הוא עם השם בישירות, לא בעקמימות, אז כמה שאדם יותר ישר זוכה ליותר מוכין. לכן, כיוון שכך, במילת ישראל, אני כבר מגיע לפה לקריאת שמה של יוצר עם הלמד והמם והצדיק די הבא, כבר מגיע איתם. מהשש מילים של הקורבנות? כן, מהקריאת שמה של הקורבנות. מה קורה בקורבנות צריכים לדעת. אנחנו בקורבנות נמשיך את המוחין האלה קודם כל, ואז כשאני אגיע כבר ליוצר, יש לי אותם. ואז כשאני אומר מילת ישראל, מה יקרה? יש לך את המקיף של אבא. מה אבא אומר? בדיוק, יכנסו לי, אני אומר, שמה? של אבא. שפע לנו. ישראל נמשך לזה, מם ולמד, מצד הבא, שאנחנו רואים הבא, צריך לדעת שזה ישס, ישראל סבא, כן? הבא האמיתי זה רק מגיע בעמידה, או יותר נכון בשבת. הנאי של אבא נכנס בקורבנות? בדיוק, בקורבנות נכנס לנו נאי של אבא. למה אתה לא ממלא שם כבר את
כי אני תכף אגיע לקורבנות, אז אני רוצה שלא נתבלבל, שאני אגיע לקורבנות שלא נתבלבל פה בלוח, אז אני עשיתי כאילו קווים. מה נכנס לי בקורבנות, זה באמת זה. אני מגיע זה כבר, יש לי אותם במה שסימנתי פה, יש לי אותם ביוצר. אז אני קורא עוד פעם. המקיף מצד הבא שזה נכנס במילת ישראל, במילת ישראל נכנס לי המקיף דה הבאה, זה וזה, ביוצר אני מדבר. ואז אחר כך בתיבת אחד נכנסים המוחין דבק דגדלות. כשאני אגיע לתיבת אחד, ייכנס לי גם בק דגדלות, כוונה פה מצד דבונה, ייכנס לי המוחין של אמא מצד הגדלות שלה. חג הדבנאי, הם נמצאים מעל גבי רשע דזה. כשאני אגיד תיבת אחד, ייכנס לי המוחין האלה ידחו לחבד חג הדזה. החגת שלה יהיו בחבד של זה, והנאי שלה יהיו בחגת. תכף נראה את זה בסידור הלכה למעשה. כן, אשר הם המשיכו, אז, לפי שכבר, אז עוד פעם, ואחר כך במילת אחד נכנסים המוחין דבק דגדלות, לפי שכבר כל הקטנות נגמר להיכנס, כל הקטנות מצד יעשות נגמר להיכנס בתחילה. זה בכל קריאת שמה יקרה. בכל קריאת שמה זה יקרה, רק מה? השאלה, אם זה כבר במילת אחד, במילת שמה, במילת ישראל, כבר אני אשלים את המוחין דקטנות, או שאני אצטרך להם השלמה מיוחדת בתיבת אחד, כמו שנראה לכמן. לכן אלו המוחין נכנסים בו אתה בזום במילת אחד, הם מזיווג הבא ועם אשר הם המשיכו אותם המוחין מלמעלה, מן החיצוניות. דעתיק, מה הכוונה? זה מדבר פה עכשיו, על המשכת הטיפה. יש לנו טיפה שנמשך, הטיפה זה שפע של החסדים שנמשכים מהפרצופים היותר גבוהים, או מהבא ואימה, או מעריך או מעתיק. הטיפה הזאת נמשכת ביחד עם המוחין. בעצם הטיפה הזאת זה הרף החניצוצין שאלינו, והם חזרו בתור מוחין יחד עם המוחין של יעשות להיכנס בזון. אז הטיפה שנמשכת לי בקריאת שמה של יוצר, היא טיפה מאוד מאוד זכה ועצומה, שהיא נקראת טיפה מאיפה שהיא מגיעה, מחיצוניות העתיק. זה מקום מאוד גבוה, הכי גבוה שאפשר להמשיך בקריאת שמה, זה בקריאת שמה של יוצר שהיא הכי חזקה. היא נקראת מחיצוניות העתיק, צריך לזכור את זה, אנחנו יש לנו לחלק את זה לארבע דברים. אומר לנו הרב עוד דבר פלא, כי מן הפנימיות העתיק אי אפשר להמשיך עד זמן ביאת הגואל במהרה בימינו אמן. פנימיות עתיק יתגלה לנו רק שיבוא הגואל במהרה בימינו אמן. כשאתה אומר חיצוניות דעתיק זה וק דעתיק? כן. אז מה אפשר להגיד? אז מה איפה מתלבש עם עריך? וק דעתיק מה זה מבחינת עריך? עכשיו אנחנו מדברים על מה זה טיפה שנמשכת, היא יורדת. זה לא קשור להלבשות שאנחנו לומדים באידרה. באידרה יש את ההלבשות, איך מתלבש באמת, זד העתיק בגר דעריך, או בכל קומת עריך. זה תלוי מה שאתה מדבר, אם אתה מדבר על הגט כערפך, או שאתה מדבר על כל ההלבשה. לא רק במוחין. מה זה הרב? אז אנחנו ממשיכים. טוב. והנה הקריאת שמע דסדר הקורבנות דשחרית, הוא גרוע מן הקריאת שמע דיוצר דשחרית, לפי שבמילת ישראל נכנסים יחד פנימי דאבא, הוא מקיף מצד אמא. דוד, אתה מפסיק פה חומר של קריאת שמע, חבל, זה חומר שאנחנו ממש מתעכבים פה עקב בצד גודל להסביר אותו, ואני אשמח אם אתה תראה לי שאתה זוכר את זה, למרות שלמדת קצת. אני חושב שאם אתה תשב פה אולי, אתה תראה את זה יותר טוב את הלוח. אתה מזהה את הציור היפה שציירתי, האומן, אתה מזהה את הציור הזה? זה ציור בהפוך גם כן. זה הציור של המוחים, של זה, שנכנסים בקריאת שמה. אז אנחנו אמרנו שבקריאת שמה של שחית של יוצר, יש לו כבר, בדיוק הכי מעלה יפה, יש לו כבר את כל הצלם דה
תבונה של אמא, וגם צד ידי אבא, והוא יקבל במילת ישראל את הלמד מם, כל המוכין דייניקה של יאשס. ותראית אחד כרגיל תמיד בק דגדלו דאמא. וגם כן עוד דבר הוספנו, הוא מקבל את הטיפה, נמשך את הטיפה, נרחיב בזה בשיעור הבא, מה זה הטיפה הזאת? זה המוכין שאלינו הרפח, הם נהפכו לטיפת החסדים, שחת החסדים, גם כן, הם נמשכים גם לזה, זה יבוא מחיצוניות דעתיק, מפנימיות דעתיק אי אפשר להמשיך עד ביד גול צדק. אומר, והנה הקריאת שמה, אנחנו בדף יוטט עמודה ד' עכשיו. והנה הקריאת שמה דה סדר הקורבנות דה שחרית, הוא גרוע מן הקריאת שמה דה יוצר דה שחרית. למה? לפי שהוא לא כל כך ישראלי באותו זמן, הוא קם על הבוקר, עדיין חצי קלט, שהוא עדיין עייף כזה, להבדיל חס ושלום בעליונים, אני מדבר זה, כי אנחנו מדבר על עצמנו, שאדם הוא דוגמת זז, כדי שנוכל להבין את המשל, אדם שעדיין התעורר רק, הוא לא בתוקף המוחין שלו, הוא צריך קצת, נכון, להתניע. אז עכשיו מה יש לו? במקרה תשמע דה קורבנות, כשמילת ישראל נכנסים יחד פנימי דה אבא ומקיף דה מצד אמא, דה קטנות ביחד, ואחר כך מילת אחד נכנסים מקיף דה אבא יחד עם המוחין דבק דה גדלות. ולכן אין כוח באבא ואמא, אז להמשיך מוחין הנזכרים על ידי זיווגם, אלא מפנימיות דה אריך בלבד ולא מלמעלה דה עתיק. טוב, מה אומר לנו הרב פה? מה קורה בקורבנות? בקורבנות, אומר לך הרב, למה זה גרוע? לפי שבמילת ישראל נכנסים יחד גם פנימי דה אבא, וגם מקיף דה מצד אמא דה קטנות. אז יש לנו בקורבנות, מכיוון שהוא בא מהלילה, קם בבוקר, עדיין יש לו רק את הצדי כזה. צדי דה קטנות דה אמא. אנחנו עכשיו משלימים לו בתיבת ישראל, הרב פה אמר את זה כביכול בסדר הפוך, אמר קודם כל פנימי דה אבא, ומקיף מצד אמא, אבל באמת מה נכנס? קודם כל מקיף מצד אמא, מה זה מקיף מצד אמא? לכן לא ציירתי מקודם. קודם כל בקורבנות, ייכנס לי הלמד הזה, והמם הזה, דתבונה, שאני אגיד, ישראל, וגם הצדי דה מצד הבא. זה פנימי דה הבא נקרא. למה זה פנימי? דרך הפנימי זה מילה שהיא משובחת, אבל פה, הפנימי הוא דווקא הפוך, הוא גרוע, הוא קטן. למה זה פנימי? ביחס למקיף. זה יהיה מקיף, זה יהיה פנימי. תפתחו רגע קריאת שמע דקורבנות. אם הייתי מצייר עכשיו כבר את כל הלמד מם, הנה אתה רוצה את זה, קח את זה. זה לא, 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 זה לא זה. במילת ישראל, אנחנו הולכים על ישראל עכשיו. כל השינויים אמרנו באיזה מילה הם יהיו? ישראל. מלבד השינוי של החיצוניות הטיפה, זה נמצא באחד. אבל אני מדבר על שינוי מבחינת המוחין של התבונה, יסות, זה יהיה לנו בתיבת ישראל. יופי. אז אנחנו בתיבת ישראל, בשמה, בקורבנות, יש לנו כבר תמיד, לא חסר אף פעם, איזה מוחין לא חסר לו אף פעם? לזה? פנימי דאמא, צדיק דאמא, נאי, מוכין של קטנות, מוכין של עיבור, לפעמים זה נקרא גם. עכשיו אני אומר תיבת ישראל, תראו בהוראה של הרשש, אבל ההוראה שנמצאת מעל האורות הנרנחי, אתם רואים את אורות הנרנחי? מה זה אורות הנרנחי? אורות הנרנחי שלך, בסידור אני מדבר. הוויות מנוקדות, לא? יפה מאוד, ההוויות המנוקדות, אחיה. שריחה. יש לו את זה, אחיה. שולד בעניינים, אחיה. אז ההוויות המנוקדות האלה, אנחנו תכף נראה אותם. יש לנו מעל זה הוראה, מוכין מקיפין די ניקה די למד מהם, די צלם, די וג די דבונה. מה אומר לנו הרב פה? מי יכול להסביר לי מה זה פה בציור שלנו? המוחין מקיפים. אמרתי מלמעלה, מעל ההוויות המנוקדות, מתחת מילת ישראל, יש לי הוראה מודגשת. מוחין מקיפים, דייניקה,
תמיד אנחנו פה, בקריאת שמע, אנחנו מתחילים מוכין דייניקה, הוא מקבל קודם כל מוכין דייניקה, סדר של גדילה. לא יכול לקבל את השפע מהבא ואימא, לא יכול להיות ייחוד לזון, אם לא מגדילים אותם על ידי מוכין דייניקה, וגדי גדלות. בדיוק, למד מם שמעל הצדיק של התבונה, זה מוכין מקיפים. איך אני רואה את זה בהוויות המנוקדות? מישהו יכול להגיד לי איך אני רואה את זה בהוויות המנוקדות? איך אני יודע שזה, איך אני יודע שזה הלמד מם? דבק דתבונה, אני יכול, באמת מקובל אמיתי, לא קורא את הסידור. אומרים שהרב כדורי עליו השלום, היו כמה מקובלים שהיו באמת יד אצבע על הסידור וקוראים את כל ההוראות. אבל היו כאלה שמקובלים שאומרים, לא, מה אני צריך לקרוא את כל ההוראות עכשיו? אני יודע את המהלך, רצי, אמר עכשיו אני מגיע ישראל, אני יודע, נכנס עכשיו וק דגדלו דאמא, צדיק דאבא. כשאני מסתכל בסידור, הסידור רק מעורר אותי להבין מה אני, איפה אני נמצא, ואני ישר מסתכל, רואה, הוויות המנוקדות, אני יודע, הנה, למד מהם, הנה המוכין שלהם, מתחת האקי האלה, זה המוכין. מסתכל למטה, אני אומר, הנה צדיק דאבא נכנס, אני לא צריך לקרוא עכשיו את כל ההוראה הזאת. לכן הדף הזה ישראל, למי שמכוון כבר ובקי בדברים, לוקח לו לא יותר מ3-4 שניות, אפילו פחות. מסתכל, רואה, הנה, למד מהם דאמא, אורות הנרנחים, אור אינסוף, אור הטעמים. אם המוכין שלהם שזה האק יהיה פשוט מלא ומלא דמלא, שזה אלי, תמיד הכוונה נרמזת בתוך המילה עצמה. כשאני אומר ישראל, אני ממשיך שפע שנקרא שר אלי או שיר אל, תלוי איפה אני נמצא. פה במקרה הזה זה יהיה אלי ושר או שר. אתם רואים? כתוב מתחת למוכין. מה זה מוכין? מוכין תמיד זה שמות או הוויות או אקיה, לפעמים יהיה לי גם יקו או אקווה. אבל אנחנו עכשיו פה רואים את המוכין שהם אקיה, בסדר? אתם רואים את המוכין? כן. יש אקיה ויש הוויה, לא? אתה רואה פה הוויה? איפה? מצד, כן, בתיבת ישראל, יהיה לי הוויה בצד יגדה הבא, נכון. מצד הבא, למה יהיה לי מצד אימא אקיה ומצד הבא הוויה? אם מישהו יש רעיון, לא כולם ביחד, אחד אחד. למה יהיה לנו? אמא תמיד היא שם אקיה. אמא היא תמיד שם אקיה. מה זה תמיד שם אקיה? לפעמים נקראת אלוקים חיים, אבל כשאני אומר אקיה אני יודע שזה נוק. כשאני אומר הוויה בדרך כלל אני יודע שזה זה, שזה זכר. אז פה אני רואה את המוכין מצד תבונה, שזה אימא כביכול, אז המוכין שלהם יהיו אקיה. כדי להגיע למילה אלי, אני צריך 41 אותיות, אז אני עושה אותה פשוט, אקיה פשוט, מלא זה 10 אותיות, ומלא זה מלא זה עוד כמה אותיות? עוד 28. עוד 28 אותיות, ביחד אלי 41 אותיות, גימטריה אלי, אתה רואה מ' א' אותיות, דקמג, גימטריה, אלי, אתם רואים מתחת בסמוך לאלי. אחר כך מצד יאשס, בוא תשב לידי. למה אני אומר את זה לאט? אני מפחד שאני לא מרדים אתכם מרוב שאני אומר את זה לאט. אבל בסדר, בואו נראה את זה יחד ביחד, יחד ביחד, יחד ננצח. הנה, זה אורות הנרנחי כמו שאמרת, וזה המוכין דאמא אקיה פשוט, מלא מלא דמלא גימטריה אלי. כמה גותיות, כמה מ"א אותיות גימטריאלי. אז בואו נחזור להוויות המנוקדות, הנרנחי. אני אומר שזה למד מם, נכון? איך אני רואה בהוויות המנוקדות שזה למד מם, ולא משהו אחר? מה זה מם? מם זה כחבד. כחבד. אתה רואה למעלה בהוויה המנוקדת, מה היא מנוקדת? יפה, כתר זה כמץ. צד ימין פתח חוכמה, צד שמאל צר בינה, ובאמצע ניקוד מוצאה, זה ניקוד של הדעת. למה יש פה 4 חלקים? תסביר לי רגע. אז אין פה 4, יש פה יותר מ4 חלקים. יש פה, זה יהיה כתר, זה חוכמה, זה בינה, זה הדעת. מתחת לדעת, מכיוון שהוא קו אמצעי, אז יש מתחתיו את התפארת תמיד. אז זה התפארת, התפארת תמיד הקו האמצעי מתחלק לשתיים, חסדים וגבורות. אז אני מתחת לכחבד, כן, אז גם למעלה חסדים לדעת, גבורות לדעת. עכשיו אני רואה מתחת למם הזה שזה כחבד, אני רואה למד חגת חסד גבורת תפארת, נכון?
זה הבעיות המנוקדות, ראיתם? אקיה, אקיה והוויה במקרה של הוויות המנוקדות, אקיה זה נקרא מקיף והוויה זה נקרא פנימי. אקיה זה שמירה, זה מהלך, סוג של שמירה ומיתוק, אפשר להגיד, כן. אפשר להגיד שזה סוג של שמירה, סוג של מיתוק, אבל פה אנחנו יודעים בהוויות המנוקדות תמיד אקיה זה מקיף והוויה זה פנימי. אז ראינו למד ומם, הבנו למה זה למד ומם, ארנון? אז מה זה פנימי, מקיף, פנימי, מקיף? תמיד פנימי ומקיף, כן, בפשטות. תמיד כל הוויה יש לה את האור מקיף שלה. הנה, אתה רואה, אקיה מקיף. אקיה מקיף, מכילה אליעזר, אתה יכול לשמוע שיעור עכשיו, אתה רואה? זה אקיה מקיף, כן. אקיה מקיף, הוויה פנימי תמיד. אז אני, כולם מובן להם פה למה זה הוויות, למה זה למד ומם? בסדר? תנאי, אין פה. יופי, בדיוק, זה צלם, כביכול כמו צלם שחסר לו תנאי. איפה הנאי שלו? זה לא בדיוק שלו. הנאי שלו, איפה הנאי שלו באמת נמצא? לא, לא. איפה הצדיק הזה אבל? צדיק בא... יפה. איפה הוא נמצא? הנה, סתכל, סתכל, בלוח רואים אותו. הוא נמצא בזה. הוא פנימי. לא? מה כתוב בהוראה? תקרא לי את ההוראה. בהוראה למטה מוכנת ממנת צדיק לצלם, דבר שודי ישס. די ישס. מה יש למעלה? די מה זה? זה דדבונה. אז איפה הצדיק שלו? של הדבונה? היה כבר, נכנס. הוא נמצא תמיד, לא יצא, הוא נשאר תמיד, הוא לא זז. נאי, זה נאי של הדבונה. ארנון אמר דבר יפה, הוא אומר, אין איך אני מזהה פה שזה למד ומם. אין לי פה נאי. אני יודע שזה למד ומם, כך בת חגת. אין לי פה נאי. אז ממילא, הצדיק, אמרנו כלל, קראנו את זה עכשיו שער כוונות, צדיק דקתנו דאימה, לעולם לא זז, לא משתנה, הוא נשאר תמיד. הסימנח, אדם הולך לישון בלילה, זה המוחין הכי גרועים שנראה תרף שיש. נכנס לישון, מה הוא עושה? אימא, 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 נכון? הוא עייף, אימא, יש לו רק צדיק דאימה. נאי דאימה, נשאר לו תמיד, לא זז, לא משתנה. אז אני רק משלים לו בתיבת ישראל שאני נמצא בקורבנות, שזה המוחין הכי גרועים כביכול שיש פה בינתיים עד מה שלמדנו, למד מם דתבונה, וגם כן הוא מקבל תוספת של צדיק דיישס, לא תמיד הוא יקבל את התוספת הזאת של צדיק דיישס, פה אנחנו נמצאים כבר בהערה של יום, אז הוא מקבל את הצדיק דיישס, אבל אנחנו נראה בלילה דוגמה, ויכול להיות שהוא יקבל רק למד מם, ואני אצטרך להשלים לו, בתיבת אחד, עוד מעט נראה את כל הצלם של דיישס. בסדר? אנחנו נראה את זה תכף. אז עכשיו ראינו את זה. למטה רואים, גם כן, בקורבנות ממשיכים את המוחים פנימיים, דצדיק, דצלם, דבק, דיישס. הנה נאי, נצח, חיריק, קובוץ, הוד, שורוק, יסוד, וב. והמוחים שלו יהיו מהמילוי של שם שדאי. אתם רואים? זה מוחין, נכון? זה, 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 זה האורות הנרנחי, האורות של המוחין. זה המוחין. זה המוחין, המוחין לא מנוקד. האורות נרנחי, האורות, זה הוויות המנוקדות, זה האורות המוחין. אורות הנרנחי. והמוחין, הנה, זה יהיה פה שם שדאי. זה המוחין. המוחין זה המילוי של שם שדאי. הנה, זה נקרא המוחין. אז מה זה? אה? מה זה? זה אורות הנרנחי, אמרתי לך, אורות הנרנחי. אבל הם לא מנוקדים, אין ניקוד פה. איפה לא מנוקדים? אין למטה ניקוד. לא, לא, הם מנוקדים בפנים, זה שורוק, ניקוד שורוק, הוא באמצע, יא חביבי. לא כל ניקוד הוא למטה, יש ניקוד למעלה, יש ארטנטה. תקרא לי את ההוראה, אתה רואה את ההוראה הזאת גם יכוון להמשיך. חכן בגדתי. חכן בגדתי שהרשש אומר פה, הרשש קצת מסבך אותנו תמיד עם הלשון הרששית, אבל לא להסתבך, מזה חכן בגדתי שלוש קווים, נצח עוד יסוד. די נאי, די פרצובה, אנחנו בעיניקה עכשיו, די ישס, עם מוחים פנימיים די צדי, די צלם, הנה מוחים פנימיים די צדי, זה פנימיים, אמרנו למה, ביחס למקיפים, עם צדיק, עם נאי, נקרא פנימיים, די צלם, המלובשים בהם, אם המוחין דייניקה דיישס, המלובשים בהם, שהם מילוי, מה זה המוחין? הנה אומר לך, מה זה המוחין דייניקה דיישס, המלובשים בהם? שהם מילוי שדאי, גימטריה שר.
לכן אדם שר אל שדאי אלי אלי, נכון? זה המוחין שנקראים שדאי, המילוי. איך? צבקות עם הכל, יפה. זה בגלל זה בנה יפה. עם חלקי הנרנחי, מי זה חלקי הנרנחי? והמקיפים מבושים בהם שהם דלת אקיה ודלת הוויות. אתם איתי? אז מה זה, הנה, אורות הנרנחי, חלקי הנרנחי, זה אורות הנרנחי. מי הם? מי הם חלקי הנרנחי, אחיה? מה הוא אומר? לא, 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 תקרא, תקרא, תקרא. חלקי הנרנחי, אתה איתי פה חלקי הנרנחי? אני רוצה שנבין מה שאנחנו קוראים. כן, חלקי הנרנחי והמקיפים ומלבושים בהם. שהם, מי הם? יהיה ודלת הוויות, עם נקודותיהם כידוע. יופי, עד כאן, נקודה, תעצור. מה זה? תראה, תצביע לי עליהם בסידור. מה קראת עכשיו? לא. זה זה, לא? לא, אנחנו ביאשס, עזוב את דבונה, גמרנו עם דבונה, היה חביבי, דבונה, כבודה במקומה כבר מונח. עכשיו עברת לצדיק דיאשס. זה הוויות. בדיוק, זה הוויות האלה, אומר לך. נדבר עברית, הרב. חלקי הנרנחי, אורות הנרנחי, אנחנו צריכים לדעת, זה הוויות המנוקדות, יופי. והמקיפים, מי זה המקיפים? בסדר? המלובשים בהם, במי הם מלובשים? במוחין, שאנחנו עכשיו קראנו, שזה השין רי, שזה מילוי שדאי. שם, דלת אקיה ודלת הוויות, עם נקודותיהם כידוע, הנה, נצח, עוד, יסוד. ארנון, בסדר? מובן? אם לא מובן, אל תתבייש, תגיד, נחזור על זה. אני רוצה שיהיה מובן, שאנחנו קוראים את הסידור, שיהיה מובן. יופי. יש לנו נצח, עוד, יסוד. בדיוק. מה הם הנצחות יסוד האלה? מה הם נקראים? זה המוחים הפנימיים, זה צלם, זה צלם, דבר קצת יש. אני מדבר עכשיו על ההוויות המנוקדות, מה הם נקראים? המוחים, הם נקראים, לא המוחים, חלקי הנרנחי, אורות הנרנחי. הוויות מנוגדות, והאקי האלה תמיד זה אורות הנרנחי, חלקי הנרנחי, והמקיפים זה האקי. המלובשים בהם, במי הם מלובשים? קראנו שורה לפני, מלובשים במוחין, שזה שם שדאי, שהוא המילוי של שדאי, שהוא גימטרי השער. איפה המוחין הזה נמצא? מתחת להוויות המנוגדות, אתה רואה? לא, אבל זה... ויש עשינה, זה הצדי הזה, זה עכשיו בקריאת שמה של קורבנות, אני ממשיך את זה וזה ואת זה, בסדר? מובן? תקרא לי עכשיו את ההוראה של תבונה, מי רוצה לקרוא את ההוראה של תבונה ולהסביר לי אותה, איפה שכתוב מילת ישראל. להמשיך. חכן, אמרנו, זה אחד ימין. יפה. דבגה, זה קצת. לא דבגה, חכן בגה. חכן בגה. חכן בגה דתי, שמאל, ימין, אמצע. חוכמה, חסד, בינה גבורה. כן, אנחנו פה לא נתייחס לזה בתור, מה שאתה אומר זה אמיתי, חכן זה חוכמה, חסד, נצח, אבל אנחנו פה נתייחס לרשש, שהוא מדבר, בתור שלושה קווים. חכן, ימין, שמאל ואמצע, יהיה לנו יותר קל בכוונה. כי אם אתה חפש לי פה חכן, לא תמצא לי פה חכן. אני רואה רק חוכמה וחסד, אז זה קצת יכול לסבך. באמת הם כלולים מכל השלושה קווים, אנחנו יודעים שזה שמאל, ימין ואמצע. די כך, בד. חגת. יופי, מה זה כך בד וחגת? תדבו, טוב, תקרא את הכל ההוראה ותסביר. אמר מגנאי דתבונה, אם המוחים נחושים בלמד מהם, וצלם המוגבשים בהם. אם המוחים להניחם, מוגבשים בהם. זאת אומרת, אמר לנו שגם ה... המוחין האלה למטה, הנאים, גם מולבשים בתוך זה כאילו. לא, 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 לא. אין לנו פה נאי, לא רואים נאי, איפה אתה רואה נאי? המולבשים באים עם המוחין די ניקה. כל זה נקרא, כל זה שנבין, כל זה נקרא מוחין די ניקה. זה לא שזה איניקה וזה גדלות או משהו כזה, רק בתוך האיניקה אני מחלק. אני אומר... אתה רואה נקרא שזה עולה עכשיו? יניקה, כוונה שאנחנו מגדילים את זה, להכין אותו לאיחוד. כדי שיוכל לקבל מוחין של אבא ואמא, וק דגדלו דאמא במקרה שלנו, אז אני צריך לתת לו מוחין דייניקה, שהוא יהיה גדול. אם ניקח את הדבר ברכה, שאנחנו אומרים ייניקה, שאנחנו עדיין לא שתמשיך... גם שם זה אותו דבר, להמשיך לאור, אתה ממשיך אותו פה, בדיוק, אותו מהלך, אותו מהלך גם פה.
אני ממשיך אורות מלמטה למעלה, מגדיל את זה, לתת לו כוח ויכולת לקבל אחר כך אחרי מלך העולם בתיבת אשר, כדי שם סתיו הציוונו להמשיך לו את כל המקיפים ואת כל האורות, את המוחין דגדלות, אותו מהלך בקריאת שמע. מלמעלה למטה? מלמעלה למטה, הוא צריך לקבל מדבונה, מיישס, איפה זה דבונה ויישס, פרצוף שמעל זה. אז אני עכשיו ממשיך לו את המוחין דייניקה, כל זה ייניקה, בתוך הייניקה אני מחלק חילוק קטן, אני אומר מקיף ופנימי, בסדר? במוחין דייניקה עצמם יש לי מקיף ופנימי. אז עוד פעם, אני אומר חכן בגדתי, די כך בת חגת, מה זה כך בת חגת, דוד? כן, איפה הם נמצאים לי בסידור? אורות אנחנו יופי, אני רואה כך בת חגת, בדיוק. כן, זה פרצובק, אנחנו עוסקים עכשיו בעיניקה, זה פרצובק. של מי? של תבונה. הלאה, אם מוכין מקיפים, עכשיו באמת המוכין, מה שאמרנו, כל המוכין הזה, מה שאמרנו עכשיו, מי זה המוכין שהוא אמר? המוכין האלה, אנחנו נראה תכף שהוא מתכוון למוכין, הוא מתכוון לאקיה האלה, אבל תכף נגיע לזה. תמשיך עוד קצת, אם מוכין די ניקה מלובשים בהם. בדיוק, שהם, הנה הוא אומר שהם. שהם. מם א' אותיות. אתה רואה? יופי. יופי. מה זה, אתם יודעים מה זה מם א' אותיות גימטריה אלי? אתם יכולים להצביע לי על זה? זה מה זה? שם אקיה? תגידו. אקיה פשוט ומלא ומלא דמלא. ביחד זה גימטריה מם א' אותיות גימטריה אלי. יופי. יפה. יפה. עם חלקי הנחנחי. שורה שלישית מלמעלה, מתחת לבק. איפה אלי? איפה כתוב אלי? אתה רואה אלי? באורה? מה זה? בדיוק, אורות הנרנחי. בדיוק, יש לנו תשע אקיה, תשע הוויות המנוקדות. שהם? חיות ונשמות וחיות ונשמות רוחות. ונחי, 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 לא צריך להסביר פה כלום. שמות, חיות, נרנחי. חיה זה תמיד מוחי, חיה זה תמיד הולך על צד ימין, אבא. חוכמה. זה חיה. נשמה זה בינה. עכשיו, בשביל להגיע לזה צד ימין ושמאל, אתה רואה החוכמות והבינות. Okay. עכשיו, בשביל להגיע לקו האמצע, אז הוא אומר לנו, ונשמות, דרוחות, דנרנחי, דנחי, ודנרנחי דרוח, דרוח, דנשמה, דבן אומה, דבן. את כל הכתובת הזאת לא נפרק עכשיו, צריך לעבוד על זה. אבל רק הוא רוצה להגיד לך שזה בחינת הצד ימין, שמאל והאמצע, שזה נקרא חיה, חוכמה, בינה ודעת. נשמות ורוחות, דרוחות. אולי איך להגיד לי את זה בפשטות? נשמות, דרוחות, דנרנחי, דנחי. נחי, זה מה שאנחנו צריכים תמיד להמשיך לזה, חסר לו נחי. חסר לו נשמה, חיה ויחידה. לא נפרק את זה עכשיו, לא להתייחס לזה עכשיו. מה שאנחנו כן יודעים, מישהו עכשיו יכול להגיד לי בעל פה, מה רואים פה? הרב סיכם לנו את זה במשפט אחד, את כל ההוראה הגדולה הזאת, הוא סיכם אותה במשפט אחד ואמר, מוכין מקיפים, די ניקה, די למד מם, די צלם, די וק, די תבונה, הנה, סיכם. יש לנו פרסוף דחה, ויש לנו פרסוף דחה, כן. ואנחנו עושים, ממשיכים אותם לבד בתבונה. כן. אפשר להגיד, לא יודע עד כמה זה מדויק. כן. דחגה, אז זהו, הפרצוף עצמו זה נקרא, אני בגלל זה אמרתי לך שלא יודע כמה זה מדויק, כי אתה אמרת עכשיו שתי דברים, אמרת פרצוף חגת ונאי, יכול להיות שזה כן, נכון, זה בתוך המילים האלה, אבל באופן כללי פרצוף, הפרצוף פה נקרא פרצוף וק, פרצוף העיניקה. אז אנחנו, יש לנו כך בת חגת של הפרצוף העיניקה, זה האורות הלמדמם האלה, עם המוחין האלה, שהם
כי פשוט מלא דמלא, זה מילאנו, סתכלו, כשאנחנו אמרנו ישראל, המוכין דתבונה, עשינו את זה ואת זה. המשכנו אותם לפרצוף, לכחן בגדתי, אותו מקום. דקח בת חגת, דפרצוף וק. למה לא גם לנאי? למה רק לקח בת חגת, דפרצוף וק, דבן? בן, זה תמיד שאני אומר בן, סתכלו, גם עוד דבר שיהיה לכם קל בסידור. בן דמה או בן דבן, הכוונה שלי זה, הבן זה הצד של התבונה. בסדר? בן זה הנוק. בן זה הצד של הנוק. בן זה הצד של הנוק, של הנוק. זה מצד הצבונה. בדיוק. כשאני אגיד מה, כשאני אגיד, תראו בדוגמה, תעברו לישראל, סליחה, למטה לצדיק של הישס, מה יהיה כתוב לי? חכן בגדתי, תקראו מתחת לשער. ומה דבן? למה פה אמר לי מה דמה ומה דבן ולמעלה אמר לי בן דמה ובן דבן? פה בישס, אתה קורא דוד? בישס אני עובד על הצד הזה. זה יקרא לי מה? כן? וזה יקרא לי בן. כשאני אגיד בסידור בן, בן דמה ובן דבן או מה דבן, איך קורא לזה פה? בן דמה ובן דבן. אני מתחיל, כשאני אומר את המילה בן? מי זה מה ומה זה בן? כשאני אומר בן, אז אני יודע שאני מתחיל עם המילה בן, אני יודע שאני עובד בצד של הנוק, בתבונה. זה הכוונה. כשאני אומר מה, מה דה מה, מה דה בן, אני עובד בצד הישס. זה עוד נתון שיהיה חשוב מאוד מאוד בסידור, שאתה רואה אותו באורך כל הדרך, בעמידה, בקריאת שמה, בכל מקום. יסוד בערכים. יסוד בערכים. כשאני מתחיל עם המילה מה, אני אומר ישס. כשאני אומר בן, תבונה. בן אם אני אגיד מה דה מה, או אני אגיד מה דה בן. אז אני אהיה פה, מכיוון שהתחלתי עם המילה מה, אני בצד הישס. התחלתי עם המילה בן, אני בתבונה. זה נקרא ימין וסימן. מה זה בן? זה הצד הזכיר של הבן. נכון, וזה פרטות בתוך הדברים. כן, אבל אני אומר, בתוך הפרטים, בתוך זה אתה צודק. כשאני מתחיל עם המילה מה, אני בישס. אני מתחיל עם המילה בן, אני בתבונה. אז בואו, טוב, הכנסתי לכם עוד נתון פה, מקווה שזה לא מבלבל אתכם, בסדר? זה לא מבלבל אתכם, נכון? עכשיו, אז יש לי פה באופן כללי, הדף הזה, ישראל, אני אומר שמה, שמה המשכתי את המוחין לנו, קרפח ניצוצין, שם, עין, זה אני מקווה שאתם יודעים בעל פה. ישראל, מגיע לקריאת שמה של ישראל, אני אומר שמה ישראל, מה אני יודע, מה אני ממשיך עכשיו? אני, יש לי רק צדיק דיישס, אני בקורבנות, רק צדיק זה דבונה, אני צריך להמשיך לעולם מדמם, כך בת חגת, עם המוחין, כי פשוט הוא מלא ומלא דמלא. אורות הנרנחי, שאני אראה אותם ואותם נוקדות, עם אור אינסוף, עם אור הטעמים, הם התלבשו בתוך המוחין האלה, שיקראו, כי פשוט הוא מלא ומלא דמלא, בסדר? זה אורות הנרנחי, והם ילכו לאן? לחבד וחגת דייש, דזה, של התבונה דזה. למה פה בהוראה הוא כותב לי, שזה לאן נמשך לך כאן בגדתי? דקח בת חגת דפרצוף וק דבן דמה ודבן דבן, למה רק לקח בת חגת? למה לא גם לקח בת חגת נאי? מה עם הנאי שלו? אתם רואים את הזה? אתם רואים מה אני שואל? אתם קוראים מתחת לאקי, מתחת לאלי, תקרא את ההוראה שמתחת לאלי, ארנון. רגע, עד כאן. לפרצוף חנה בגדתי, דקח בת חגת, פרצוף וק. למה לקח בת חגת? למה לא גם לנאי? מה עם הנאי? זה חייב להיכנס קודם בחלק זה אמרנו, זה צד שמאל, זה צד ימין. נכון? זה נכנס לתבונה וזה נכנס ליחס. לא? כנסות אני מחלק היום. רגע, אבל זה נכנס לתבונה, נכון? כי אנחנו מתעסקים בתבונה ביחס. נו. אנחנו לא יכולים להכנס גם את היחס, גם את התבונה. פה אנחנו מתעסקים. אני עכשיו מדבר על תבונה, עזוב ישס, אין לי ישס פה. למה לא מדברים גם על הנאי? לא, על הנאי אמרתי, לא אמרתי ישס. למה לא מדברים על הנאי? למה אנחנו לא מדברים על הנאי? כן, למה רק לקח בת חגת, למה לא גם כן לנאי? כי לקח בת חגת, מתעסקים בתבונה. הוא לא פותנת ישר לנאי, תוכלו לתת לך לא? בא לי לצעוק, אללהו אכבר. עד עכשיו אנחנו לומדים. עליי כבר... מגיע שאני זרוק עליהם.
הנה, נאי תמיד לא נחסר אף פעם, זו שאלה פשוטה, נאי קיים, מה אני אכניס לנאי? נאי יש לי אותו קבוע, הוא קיים. לא, זו שאלה פשוטה, אתה צריך להגיד לי, תגיד לי מה אתה שפוי, מה אתה שואל, איזה שאלה אתה שואל. מכניסים לזה, זה מה שחסר, לא חסר לו את זה, לא חסר לו אף פעם. נאי של צד התבונה תמיד קיים. עכשיו אני שואל אתכם, למה אני מכניס עכשיו במוחין של ישס, מה אני מכניס פה בישס? איזה מוחין? רק את הצדיק, למה אני מכניס את הצדיק רק? מה עם הלמד מאיר? עכשיו אני צריך לכם שאלה הפוכה פה, למה רק את הצדיק? עוד פעם אתה מתחיל איתי, תבונה זה תבונה, אה, לא קשור על הישס, תבונה, הכנסת למד מאיר של תבונה, אנחנו מדברים על ישס. למה זה מכנס בקרצמה של ה... או! אנחנו בקרצמה של קורבנות, אין לנו כוח במילת ישראל, אנחנו עדיין קם רק התעוררנו בבוקר, עדיין עייפים, מבחינת העולמות העליונים, זה עכשיו רק מתחיל לקבל את האורות, מתחיל היום, הוא בא מהלילה, הלילה זה דורמיתה, שמהלכים בפני עצמם, אין לו כוח לקבל את כל השפע הזה, הוא לא יכול, צריך עדיין לגדול עכשיו, להתעלות, אז אני הכנסתי לרוק את הלמד מהם, לתבונה, גמרתי, תבונה זה תבונה. ישס, אני מכניס לרוק את הצדיק במילת ישראל. כן? בואו נעבור רגע לתיבת אחד. צדיק הזאת, זה כוח למשוך. מוכין די ניקה. אני מגדיל אותו מוכין די ניקה כדי שיקבל את הגדלות. אז מה שאני יכול להכניס אותו עכשיו במילת ישראל, זה יש לו את זה תמיד קבוע. הכנסתי לו למד מהם לתבונה, וצדיק די ישס. מה עם הלמד מהם? תעברו דף. או שתי דפים, אתם יודעים מה? אני בתיבת אחד, בואו נעבור על דבור, דף אחד, בתיבת אחד נעבור על המהלך זריז. אני בתיבת אחד מכוון ליחד את אח זה זה, עם ד' זה ענוק, לאב ורחל, אחדות גמור, אח זה תשע ספירות, זה כמובן את הרגילות, ד' זה ענוק, אדנות, הוויה ואדנות, שמה ואדנות, ואז אני גם כן מקבל ארבע מיטות בית דין, תראו בצד השמאלי, ארבע מיטות בית דין, מעלה את ה... תעזוב את זה, פה אחד זה המהלך הפשוט, שאני מייחד את זה ונוק, אח זה זה ודלת זה ענוק. זה אתם צריכים, למדנו את זה פעם, גם אם לא למדנו, מי שלא למד את זה טוב, אנחנו נלמד את זה שוב. אבל אני הולך פה על המהלך של המוחין בינתיים, אז אני מדלג. ארבע מיטות בדין, מעלה רפח ניצוצין, יחד עם המוחין שכבר המשכתי בישראל, מה משכתי, אתם רואים פה? את, תעפו דף, תעפו דף. קדימה? תעפו דף קדימה, בטח. הנה, הנה המוכין שהיה בישראל, אתם רואים להעלות המוכין שיחזו בתורת ישראל, מוכין דתבונה, למד מדתבונה, צדיק דיישס, אני מעלה אותם יחד עם הנרנחי שלי, יחד עם הרפח ניצוצין, עולים, הסדר, הפרצופים, זון, לישו, טבא ואימא, עריך, עתיק, עקודים אם אתם רוצים, עד הפסק דאק. רגע, אבל עלינו כבר פה עשינו את העלייה פה. איפה, לא עשינו שום עלייה לשום מקום. ארבע מיטות בית דין, לא, לא, לא. אבל לאן העלית את זה? לאן העלית את זה? מה כתוב לך? גם לכוון להעלות את ה... תהפוך דף, תהפוך דף, צד שני, אתה רואה את הרפח? לא, לא, באותו דף שאתה נמצא. אה, אצלי זה משהו אחר. עלינו פה. השני ואחי, מה עלה? כן. השני, אז איך זה נפח? יעשות, האם הבנוק, הבא... יופ, כן, כן, זה, מה כתוב לי פה? מכוון לעלות נר נחי. אל עזה? אל עזה רק. רגע, רגע, עזוב, אין לנו את הרפח הזה לזה. תהפוך דף. צריכים להמשיך לעלות אותו, לא? עכשיו... כן, עכשיו אני צריך לעלות אותו עד לאן? עד הפסק דאק, נכון? יופי, עכשיו אני מעלה אותו לזה, בזה יש לי גם כן עכשיו את הלמד ומם דתבונה, אני לוקח אותם איתי בסוד ולא יראו פניי ריקה, כשאני מעלה רפח, אני צריך שתי דברים, כשאני עולה למעלה אני צריך שתי דברים, להיות צדיק ולא לבוא בידיים ריקות. אז אני מקבל ארבע מיטות בדין, סקילה, סרף, הרג וחנק, בשמחה, אבל באמיתות הלב, כוון שיתחפרו לי כל החטאים על ידי ארבע מיטות בדין האלה. ואני אהיה נקי. כשאני נקי אני יכול לעלות, אם אני לא נקי, מה נעשה שם, אוי ובוי. אז עליתי נקי. אני מעלה איתי גם כן, לא יבוא פניי, בסוד לא יראו פניי ריקם, אי אפשר לבוא לשם ריק. אני מביא, מביא להם את הלמד מם דתבונה ואת הצדיק דיישס. הנה אני משכתי משהו, עשיתי איזה כוונה, אתם רואים, לא באתי ככה בלי כלום. משכתי, והנה מביא לכם את המוחין האלה, אז מעלה אותם.
אבא ואמא, עתיק, עריך, עתיק, עד הפסק דאק, מגיעים להפסק דאק, מתייחדים, לא בשביל זה הגעתי לפה, אני רק בשביל מה הגעתי לפה, ממשיכים להוריד, תרפו עוד אף. עשינו זיווג איחוד הפסק דאק, מהאיחוד הפסק דאק נמשך שפע, אורן סופור הטעמים, עשר ספירות דמה, יס דמה טס דבן, כתוב לך פה. עשר ספירות דמה, טס דבן, זה השלמה של כל המוחים. הם הולכים לעתיק ועריך, נאי דעתיק, כך בת חגה דעריך וכו'. עתיק עריך, עתיק עריך, בכל הפרצופים שלהם, של החה בת חגה תנאי. עד כל אחד מקבל... כן, כן, לא, אני שם גז, לא. אני אגיד לך, אני שם גז במקום שאני לא רוצה לתעכב עליו. כשאני רוצה לתעכב, אז פה תסתכל. לא, בשבילו. כן, כן, אבל די, אני רק בשביל דוד. אני ממשיך פה את המוחין מעמוד קלה, ממשיך פה את המוחין מהפסק דאק לפרצופי עתיק ועריך, ואז הם מגיעים עד טרן המזלות. טרן המזלות, כן, שמחר יגדול לנו בחנוכה גם כן, אחר יום גדול. בית נוצר ונקה, שתי המזלות, דיקנה דאריך. בסדר? הנה, אבקסה, אבקסה למטה, אתה לא רואה כתוב שתי מזלות? בסדר, בסדר, לא בנחת. עמוד קופנה מדה א', קלה, קלה אילן. בית המזלות תהפכו דף, או אצלי זה מי שצריך להפוך דף, אני לא יודע, קופנה מדה ב', קופנה מדה ב', זה ייחוד של אבא ואמא, אני גם מדלג עליו עם כל המהלך פה, ועכשיו מחזירים את המוחין, אני מחזיר מוחין שהעליתי, נאיד תבונה, זה היה בשמה כבר, היא לא התייחסנו אליה. עכשיו מחזיר גם את מה שעשיתי בישראל, מה זה, למד מם דה תבונה, צדי דה, אבא או ישס, מה שאתם רוצים, פה כתוב אבא זה ישס, באמת טוב. כן, חוזרים מה שלפי הסידור. הצד דיוון הזה לא למדנו עליו, היום זה שמה, זה בשמה, תמיד יש אותו. עכשיו בישראל, כן, זה חוזר למקום שלו. זה למד מם דה תבונה, ישס, צדי דה ישס, צדי דה אבא. כן, כן, אני בא להראות לכם. אני, הנה, זה, עזוב, מחזירים עכשיו את המוחין, אחרי שעלים למעלה, המשכנו אורות נפלאים, עשר ספירות דמה, טס דבן, ממשיכים, מחזירים את המוחין במקומם, זה מוחין שבאו בכתיבת שמה, לא ראינו אותם היום. בישראל ראינו, למד מם, דה תבונה, הנה הם, עם המוחין, מחזירים את הצדי דה ישס, דה הבא. עכשיו העבודה שלי, בשבילה הגעתי לפה, מה אני עכשיו עושה? משלים מוחין דה יניקה, בסדר? מוחין די ניקה, מי זה המוחין די ניקה? אתם רואים אותם? די ישס רק, שדבונה יש די הכל, כל היניקה שלו כבר התמלטה בישראל. כן. עכשיו, וגם צדי די הבא, די ישס התמלה. ממשיך לו מה, השלמת, אתם רואים כתוב, השלמת למד מם די ניקה? כן. די ישס. איפה הם נמצאים לי בציור היפה שאני לא יודע לצייר? הנה, זה, כך בת חגת למד מם. די ניקה די אשס, כל המוחין דבק, מוחין די ניקה, התמלו לנו. מה עכשיו נותר לעשות? אחרי שתמיד בכל תיבת אחד, אני ממשיך כבר וק די גדלות, די תבונה או די אימא. אתם רואים כתוב פה וק די מוחין די גדלות, די תבונה, עד עכשיו זה היה די ניקה. עכשיו בא לי פרצוף חדש שנקרא גדלות, נמשכים לי מוחין די גדלות. איפה הם נמצאים? מעל ראשו דזה. הם מעל גבי רשע דזה, אבק דגדלו דאימה. הם ייכנסו בסדר של דחייה. ירדו לי לחבת חגת דזה. נמצא שהחגת דתבונה יהיה בחבת דזה, והנאי דתבונה דגדלות יהיה בחגת דזה. אם המוחין שלהם, אתם רואים פה מוחין, יעקו ויעקי, כל אלה המוחין, אתם רואים כתוב מוחין, חוב חוג דאימה, חוג דחוכמה, חוג דאימה, חוב חוג דבינה דאימה. מוחין, בדיוק, נכנס לקומה, מוריד אותו. הנה, יש לי פה. איך קוראים את זה? או שאתה יכול לעשות את זה ימין, שמאל ואמצע, או שבמכה אחת אתה מוריד אותם חג התנאי עם המוחין לחבא דזה, והנאי עם המוחין לחגא דזה. בלי המוחין והכלים, אנחנו יכולים לעשות את הקווים ימין, שמאל ואמצע. זה נעשה באופן כללי, זה באופן כללי, באופן יותר, אז זהו, זה תלוי לבן אדם, יש כאלה שיותר קל להם, מתכוון, באמת הכי קל להיות מדויק, אנחנו עושים עכשיו, אז אתה עושה ימין, חסד ונצח עם המוחין,
נכנסים לחוכמה. שאתה אומר גבורה, וזה תלוי במוחות של הבן אדם. אם אדם יש לו את המוחין ואת הסבלנות, ילך ימין שמאל אמצע לאט לאט, הנה חסד ונצח. אני מקווה, בדיוק. כן, נכון, עם הכלים, זה חסף. עד כאן רזד ייחודה, ברוך אדוני לעולם ומאמן, שיעור יסודי מאוד, וחיה.